קצת להתנדב. מה את עושה כשאת לא מתנדבת? מה את עושה כשאת לא מתנדבת? את לומדת, את גרה באפולה, מה את עושה? כן, אני גרה באפולה, אז אני עם המשפחה, אז אני, אוקיי, לומדת למבחנים, חוץ מזה, אני אוהבת מאוד לאכול, לאכול. לא רואים. אבל תגידי, לא רואים, הרבה בנות מהאולפנה מתנדבות? או שאת בין הבודדות? לא, יש בנות באולפנה שמתנדבות, בעיקר בבני עקיבא. יש בנות, אבל זה לא משהו שבמודעות, בתוך המודעות. כן, אבל יש בנות שמתנדבות, באופן כללי. תשמע, נוער תענוג, מה אתה יכול להגיד? אני מבין שאת עכשיו בחיפה, את עם מקבלי הפרסים, ואנחנו מברכים אותך שאת זכית בפרס. תודה רבה לך וכל הכבוד. תודה רבה לקדוש ברוך הוא. תודה רבה. בוודאי, זה ברור. טוב, אשקדי הפוך אחת, וזה מזמן... נאצר, יש קרה אחת. זה התחיל, זה נאצר, לא יודע מה שקורה נאצר. לא, זה ההמשך. הבית הראשון היה אשקדי הפוך אחת, ושמש בזורחת. כן. שכתבו את זה, לא היה נאצר. היה אולי, אבל לא... הוא לא היה נאצר. אז הרבה גליה סדן נמצאת כאן משום שהיא רוצה לדבר איתנו, היא רבה רפורמית, והיא רוצה לדבר איתנו על החג הזה שעבר גלגולים שונים. ערב טוב לך, הרבה. ערב טוב. אני רק אגיד שלפני שנתחיל את השיחה על ט"ו בשבט, שהשנה זכינו, אני חושבת... מי זה זכינו? בווה דניאל, במרכז הרפורמי בתל אביב, אחד מן המרכזים. אה, אני יודע שם על יד צבת הים. ליד, ברחוב בני דן, אנחנו יושבים, זה אחד מ... אחת משלוש הקהילות שאנחנו מפעילים בתל אביב יפו, זכינו פעמיים לסבא רבא בין מעל 100, פעם 101, פעם 102, שישב בטקס הזה. כן, אולי באמת נגיע לגיל 150. מעולה, מעולה. 102 זה כבר גיל טוב. זה מתחרים הרב אלישיב. שיהיה בריא. לא, עם מערת המכפלה, כאילו אם יגיעו ל-150, כולם אברהם אבינו. איזה גלגולים עבר החג הזה? החג הזה עבר גלגולים, גלגולים רבים. הוא התחיל בכלל כיום של תשלום מס הכנסה על פירות האילן. זה יום חג זה, תשלום מס הכנסה, אבל האמת היא שיש יש סיבה לחגוג שמשלמים מס הכנסה. כולם העלימו את המס, הם חגגו. לא, אבל זה היה לבית מקדש, וזה... אני רוצה דווקא לומר שאחד מן הקולגות שלי נוהגת לומר שיש סיבה לחגיגה בתשלום מס הכנסה, מפני שאם אנחנו משלמים, סימן שיש לנו ממה לשלם, וכשמדובר ביבול של האדמה... הפסיקה של הרבנים האורתודוקסיים... כן, בכל מקרה. אומרים שאחרי מס הכנסה צריך לתת מעשר. כך או כך. אז זה התחיל מיום של תשלום מס הכנסה, ובדרך שנעלמה מאיתנו, לפני 1,500 שנה נגיד, אולי אפילו יותר, אחר החורבן, בשנת 70 לספירה, פתאום מתקבע המנהג הזה של אכילת פירות יבשים כסמל לפירות יבשים, כמובן פירות ארץ ישראל. זה בתקופת המוראים, זה בתקופת התלמוד, לא במשנה. אז אני אומרת, לפני כ-1,500 שנה. ברור, לאחר החורבן, מתקבע המנהג הזה לקשור את עצמנו חזרה לארץ, לשורשים, באמצעות אכילת פירות שבאים מהארץ. זה מתקבע בגולה? זה מתקבע בגולה, זה מנהג גלותי לחלוטין. כי גם נותר יישוב בארץ ישראל למרות החורבן. נותר יישוב בארץ ישראל, אבל הכמיהה הזאת לשוב אל הארץ, הרי אנחנו מכירים אותה, היא קיימת, בתפילה היא קיימת. כמיהה, אוכלים פירות יבשים ואומרים שהם כמיהים בבבל. עכשיו, נכון, עכשיו זה מנהג ממש שולי, נכון? זאת אומרת, זה מנהג של כלום כמעט. אבל הוא מקבל בוסט אצל... הוא מקבל בוסט לפני 500 שנה. לפני 500 שנה בצפת. אצל הערי, ואחרי זה אצל שבתאי צבי. אז בואו נתמקד בערי, נשארה במסגרת כוחותינו. זאת אומרת, לפני 500 שנה יושבת קבוצת אנשים ממגורשי ספרד, והדור השני שלהם יושבת בצפת, והמקובלים כדרכם של מיסטיקנים רוצים למצוא משמעות בכל דבר ועניין. הם לוקחים את העניין השולי הקטן הזה של אכילת פירות ארץ ישראל. כמובן כשאנחנו יושבים בארץ אנחנו יכולים גם לאכול פירות טריים, לאו דווקא פירות יבשים, והם אומרים בואו נשתמש בזה ככלי להתעלות רוחנית. והם יוצקים לתוך הרעיון הזה קונסטרוקציה שלמה שמבוססת על 4 כוסות של יין. כידוע, אלכוהול תמיד עוזר להתעלות רוחנית. ללא ספק. ללא ספק. כוסות של יין שעוברים מכוס של יין לבן, המסמל את החורף, וכך בהדרגה עד כוס של יין אדום. 4 כוסות של יין אנחנו מכירים מסדר ט"ו בשבט, אבל העניין הוא לא הסדר, העניין הוא התיקון. תיקון ליל ט"ו בשבט, מטרתו לתקן את הנשמה, ובכך להביא גאולה לעולם. והברית, זה כל... בסוף זה תמיד חוזר לספר הזוהר. ספר הזוהר עושה שם שריטה רצינית בכל מה שקשור. וכך הם אוכלים את הפירות לפי סוגים שונים, פירות עם קליפה שבאים לסמל את ההתקלפות מן החטא,
ואחר כך פירות עם גלעין שמסמלים את כוח היצירה, את מרכז היצירה שיש בכל אחד מאיתנו, לבסוף פירות שנאכלים שלמים שמסמלים את ההרמוניה, את התחושה שאנחנו אחד עם העולם. איך אנחנו בעצם יודעים? כי חיים ויטל כתב את הספר חמדת ימים. נכון, הארי דרך אגב... הארי לא כתב. הארי לא כתב וגם אסר על תלמידיו לכתוב, אבל חיים ויטל... כתב... מה אנחנו לומדים מזה? הוא כתב את חמדת ימים, נדמה לי, קוראים לזה. כן, הוא כתב את חמדת ימים, ואנחנו מדברים על תקופת הדפוס, הדבר כמובן התפרסם. מה אנחנו לומדים מזה? שכבר אז התלמידים לא הקשיבו למורים שלהם. כי הארי עשה... אבל אלמלא חיים ויטל היה לו תלמידו המובהק, אז האלוהי לא היינו מכירים אותו. לגמרי, לגמרי. אז אנחנו כך יודעים בעצם על המנהג הזה, אבל הוא היה מנהג בסך הכל של קבוצת מיעוט. ב-20 השנים האחרונות, עם כל גל החזרה אל ארון הספרים היהודי, סדר ט"ו בשבט, הפעם קוראים לו סדר ט"ו בשבט, לא תיקון ט"ו בשבט. אבל רגע, יש את הציונות, את שוכחת את השיבה לארצנו. לא, לפני זה גם החסידות אימצה את תיקון ליל ט"ו בשבט בשתי ידיים. אבל אני אומרת, סדר ט"ו בשבט מקבל איזה שיפט ציוני, עברי, כששומרים על הקונסטרוקציה של שלושה סוגים של פירות וארבע כוסות של יין ויוצקים לתוכה. מכתבי א' ד' גורדון ושירה עברית ושי עגנון. כן, אבל אני לא שמעתי אף פעם שראשוני הציונים, האבות המייסדים של הציונות, עשו ליל סדר כזה. נכון, אני אומרת, זו תופעה של גל החזרה לארון הספרים היהודי. לפני כן, לפני 100 שנה. אבל הם המצאו את ט"ו בשבט כמו שהמצאו למשל את מצדה כאתוס ציוני. לגמרי. כדי, באו ואמרו, הנה הכוח, החיבור לאדמה, גם לנו יש את זה. ראשוני המחנכים הציוניים לפני 100 שנים, 110, 120 שנה, רוצים לגדל פה את הילד העברי. הילד העברי שמכה שורש, הוא כאן כדי להישאר, וכך מתפתח המנהג בעצם של כך הולכים השוטלים, רום בלב ועט ביד, בט"ו בשבט. אבל אני אומרת, בכל זאת אנחנו רואים שהחג הזה כל פעם מקבל תפנית נוספת ותפנית נוספת. בשנים האחרונות התפנית האקולוגית, רבני התנועה ליהדות מתקדמת, הרבנים הרפורמים, כותבים וידוי בנוסח הוידוי של יום כיפור, אשמנו, בגדנו, גם כן וידוי לפי סדר א' ב'. עוד מעט יצטרכו לעדכן, עכשיו במדענים אומרים שלא התחממו, שהולכת להיות התקררות. על חפאינו כנגד הטבע, כן? עפפנו את העולם בפיח, בזבזנו את המשאבים. הירוקים לא עפו את זה לראש השנה שלהם? אתה יודע, עוד חזון למועד, עוד חזון למועד. הרוב שמחבקים עצים, שהעץ לא יחבק אותם בחזרה. אבל זה יפה, תראו איך שחג, שבגלל שלא מופיע בתורה, בגלל שאין לו שום מצוות שקשורות אליו, יכול ככה לשנות את הרלוונטיות שלו ולהתפתח ולהתגלגל ובעצם להתחבר אלינו בדרכים חדשות ויצירתיות. זה גם משמין, אבל אין חג יהודי שהוא לא משמין בדרך כזו או אחרת. הרבה... וטוב שכך, אנחנו הולכים קדימה. הרבה סדן, אבל אף אחד לא הרגו אף אחד בט"ו בשבט. תודה לאל, תודה לאל. רק לעצים, תודה רבה דן. וזהו, עד כאן ערב חדש להיום, אחרינו שידור חי שתקת את הענקת פרס שר החינוך לנוער מתנדב, מחר נהיה כאן שר הבק ואנוכי. עד אז, ערב טוב וט"ו בשבט שמח. מעצמם. זה נותן לי סוג של סיפוק כזה, ואולי גם שיניתי להם משהו. פעם בשנה מגיע להם לקבל בחזרה. נעים מאוד. טקס פרס שר החינוך לנוער מתנדב על שם אלעד ריבן. מיד, שידור ישיר בטלוויזיה החינוכית ובערוץ הראשון. תפתחו בקבוק יין. חיים. תפתחו את הלב. הנה ג'ינג'י. ותתחברו להנאות הקטנות של החיים. שמעון פרנס מזמין אתכם לבואו להתארח באווירה ים תיכונית. פשוט. חלום לים התיכון, הערב 9:30 בטלוויזיה החינוכית. אני מזמין אתכם לאנגליה לשיחה עם ונקטרמן רמה קרישנן. You can just call me Venky. השותף של עדה יונת לפרס נובל לכימיה 2009. הוא ישיב לשאלות בנושא של מחיר התהילה וגם לשאלה די אידיוטית, האם כל הריבוזומים יהודים? למחשבה, הערב ב-10, ערוץ 23. 23 דקות. ההזדמנות שלנו להשמיע קול. אז כוון. 23 דקות, מחר ב-6, בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23.
עמנואל רוזן מערך את העיתונאים המובילים בישראל. לי יש תחושה שהתקשורת הפסיקה להיות תקשורת. תיק תקשורת, מחר 9:30, ערוץ 23. אם הייתי עושה דבר לא טוב, לא מספיק לומד, או ציון לא טוב, או הייתי מכה את אחי, אז הוא היה מגיע ושולף את החגורה, מקפל אותה לשניים. ואז היו באות המכות. שיחת נפש, מחר ב-10, בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23. היא נסיכת רוק בלתי נשכחת. אתה יודע שאני חובבת נוסטלגיה? הוא במאי תיאטרון מוערך. ערב טוב, טל. הם מביאים את התרבות הישראלית עליכם הביתה. בוא נתגעגעתי. גם אני מוערתי. זה אף אחד לא רע. הכל תרבות, ראשון, 9:30, בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23. הדת היא הגרסה העתיקה ביותר של כפירה. חוצי ישראל עם קובי מידן, ראשון ב-10, בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23. מישהו בתוך הרכב ירה ברבין חזיתית. בבוא היום אנחנו נדע את האמת. בן כספית יוצא לחקור את הקונספירציות הגדולות בישראל. הקשר הישראלי, שלישי, 9:30, בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23. Everybody's here. 40 שנות טלוויזיה, עכשיו באינטרנט. תוכניות אקטואליה, שידורים חיים, דרמות מקוריות, תוכניות לימודיות, תרבות, מוזיקה, שעשועונים ומיטב הקטעים מכל הזמנים. לא לדאוג לעולם, החלב תמיד קר וחם. האתר החדש של הטלוויזיה החינוכית, 23 TV COIL. הקהל מתבקש לכבד בקימה את כניסת שר החינוך גדעון סער.